אוקיי, רגע, הנה, מעולה. רגע, עוד לא. עוד לא? אתם שם בזום הנה. שומעים אותי? תעשו איזה נפנוף. אוקיי, אני מקווה שהכל בסדר. כן, שומעים מעולה. יופי, ברוך השם. אה, אז קודם כל חודש טוב ומבורך, ראש חודש אדר, שבעזרת השם תהיה שמחה פורצת גבולות שתשפיע על כל השנה לטובה, בעזרת השם וכל עם ישראל, שתהיה גאולה פרטית וכללית. אנחנו נתחיל עם קצת אור מהרבי על פרשת תרומה, ואחר כך נתקדם ללמוד מספר התניא הקדוש על נושא של שמחה. זה נושא, טוב, אני רואה שזה ממשיך להקליט. אז פרשת תרומה, צריכים אותו, אבל הנה, את צריכה כמה זמן להחזיר? כן, כן, בטח. כן, מירי, את יכולה אין להגיד בעיה, אין את בעיה. ערב טוב, חודש טוב. אוקיי, אז נתחיל עם פרשת תרומה ונתקדם לנושא של שמחה. על פי תניא, שהחודש הזה הוא כולו חודש של שמחה, שמחה פורצת גבולות בעזרת השם לכולם, אבל ממש גם שמחה צריך ללמוד איך עושים את זה. באמת, זאת עבודה פנימית, כן. אז אנחנו נפרוס את הלימוד על נושא שמחה לכמה שיעורים. בסדר? זה ממש חודש שמחה. נעשה לנו ככה לימוד מתמשך מכל הכיוונים. אז קצת על הפרשה מהרבי. בפרשה, פרשת תרומה, מוזכר בהתחלה של הפרשה הציווי לקחת תרומה 3 פעמים. 3 פעמים. ויקחו לי תרומה, תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו. זאת אומרת, התרומה מבני ישראל בשביל הקמת המשכן, כן? אז חז"ל אומרים ש3 הפעמים האלה מדברות על 3 תרומות. הייתה תרומה לאדנים, אדני המשכן, תרומת שקלים, שזה קורבנות, ותרומת המשכן, שזה ממש להקמה של כל המשכן כולו. תודה. אז הציווי הזה על הבנייה של משכן להשם, הוא בעצם נצחי. זה לא רק אז כשהקימו את המשכן, גם היום אנחנו צריכים לבנות משכן להשם, אוקיי? משכן שהוא בעצם משכן רוחני, ולהשרות בתוכנו, בקרבנו מה שנקרא, ובעולם כולו, את השכינה, את הקדוש ברוך הוא בעצם. כרגע הקדוש ברוך הוא בהיעלם, נכון? עולם מלשון נעלם, לא רואים אותו, וכמו שהקמת המשכן במדבר נעשתה על ידי 3 התרומות האלה, ככה גם השראת השכינה היומיומית שלנו בתוכנו, כן? נעשית על ידי 3 קווי הפעולה האלה. ועבודת השם בעצם צריכה להתבסס על 3 עמודים של העולם, שהם מקבילים ל3 תרומות של המשכן. יש את התורה, נכון? על מה עומד העולם? תורה, עבודה, שזה עבודת הקורבנות, שהיום החלפנו את זה בתפילה, כי אין את בית מקדש להקריב קורבנות, אז זה התפילה, וגמילות חסדים, נכון? תורה, עבודה וגמילות חסדים. לימוד תורה הוא כנגד התרומה של תרומת האדנים, של המשכן. עבודת התפילה שלנו, שזה במקום הקורבנות, היא כנגד תרומת השקלים, וגמילות חסדים, שהיא בעצם כללות כל המצוות גמילות חסדים, נכון? חסד זה אהבת ישראל שלנו, זה כנגד תרומת המשכן, שזה המשכן כולו. אז אם אנחנו נשווה בין הדברים, אומר רבי שנגלה קשר מופלא ביניהם. האדנים והתורה, כמו שהאדנים זה היסוד למשכן כולו ולהשראת השכינה, ככה גם התורה היא הבסיס, נכון? התורה היא הבסיס והמקור לגילוי הקדושה בעולם. טוב, בואו תיכנסו. בעצם הבסיס לכל ענייני היהדות, מצוות, מעשים טובים, התורה היא הבסיס להכל. חודש טוב, ברוך השם. והשקלים והתפילה, כמו שבכספי השקלים בעצם קנו קורבנות ציבור, כן? ככה גם התפילות כנגד הקורבנות זה תיקון, נכון? כי המשמעות של קורבן זה מלשון קירוב, אוקיי? קורבן מלשון קירוב, לקרב את האדם, לקרב אותנו אל הקדוש ברוך הוא.
וככה גם התפילה. התפילה מלשון פתיל, אוקיי? תפילה, פתיל, זה קשר והתחברות מחברת את האדם, אוקיי? ומעלה אותו אל הקדוש ברוך הוא. והמשכן והמצוות זה כמו שהמשכן נבנה על ידי יהודים, נכון? משכן נבנה על ידי שהיהודים לקחו חומרים גשמיים, ממה הם בנו? מזהב, נכון? כסף, נחושת, לקחו חומרים גשמיים, ובנו באמצעותם את המשכן לגילוי השכינה האלוקית. ככה גם המצוות, המצוות נעשות בחפצים גשמיים, נכון? הרבה מצוות הן בחפצים גשמיים, ובאמצעות החפצים הגשמיים האלה שורה הקדושה האלוקית גם בתוך המציאות הגשמית הזאת של העולם הזה. אז יש 3 עמודים, אמרנו, תורה, עבודה וגמילות חסדים, שמייצגים מין משולש כזה, שבעצם חובק את המציאות כולה בעולם הזה, נכון? יש את הקדוש ברוך הוא, יש אותנו, את האדם, ויש את העולם שסביבנו. אז התורה היא בעצם החוכמה של הקדוש ברוך הוא. היא בעצם קדמה לעולם, כן? קודם הייתה תורה, ואז הקדוש ברוך הוא יצר את העולם, וגם בירידה לעולם הזה, בעצם תורת השם נשארת כמו דברי אש, אוקיי? התפילה וגם עבודת הקורבנות, היא בעצם הדרך התקרבות שלנו, של האדם, אל הקדוש ברוך הוא, והמצוות, המטרה של המצוות היא בעצם להחדיר קדושה אלוקית בתוך העולם הגשמי הזה, ולעשות ממנו מה שנקרא דירה לקדוש ברוך הוא פה בתחתונים. לכן 3 הדברים האלה הם העמודים שעליהם העולם עומד, ולכן גם בהקמת המשכן, היו 3 תרומות שמקבילות ל3 העמודים האלה, כי בעצם 3 העמודים האלה, כשאנחנו יוצרים אותם, נוצרת שלמות, אוקיי? כשהקדוש ברוך הוא, על ידי עבודת האדם, שוכן ומתגלה בעזרת השם בעולם, שבגאולה, הקדוש ברוך הוא יהיה בגלוי, שכינה תהיה גלויה, בעזרת השם, גאולה פרטית וכללית לכל עם ישראל במהרה, זהו, עכשיו רוצים עולם שכולו טוב, מספיק, נכון? מספיק לנו. אז אנחנו מתקדמים עם ראש חודש אדר, לנושא של שמחה, מוכרחים להיות בשמחה. שמחה היא בסיס כל כך חשוב לחיים שלנו פה בעולם הזה, והשגה של שמחה ושלילה של עצבות, זה ממש כלים מאוד מאוד חשובים בדרך לניצחון התחלנו ללמוד קצת על 2 הנפשות שלנו, נכון? אז השמחה זה כלי ממש חשוב לנצח, שהנפש האלוקית תנצח את הנפש הבהמית, אוקיי? אז אנחנו ממש נתחיל ללמוד את הנושא הזה, ואמרתי, אנחנו נפרוס את זה על פני כמה שיעורים, ונלמד את נושא השמחה מכמה כיוונים. אז המטרה שלנו הבסיסית, דיברנו על זה בכמה שיעורים הקודמים בטניה, שהמטרה הבסיסית היא בעצם, יש לנו כל הזמן מאבק פנימי בתוכנו בין 2 הנפשות, נכון? נפש בהמית מושכת לכאן, ערב טוב, חודש טוב, ונפש אלוקית רוצה לעלות ולצמוח ולעשות טוב, ויש ביניהם כל הזמן מאבק, אוקיי? אז אמנם כדי לנצח את המאבק, אולי תעבירו להם מים? אמנם כדי לנצח את המאבק היומיומי, זה מאבק יומיומי פנימי כל הזמן בתוכנו, כן? כדי לנצח את המאבק הזה, חייבים להיות בשמחה. אנחנו עוד נתקדם ונלמד למה, אבל השמחה היא בסיס לתת כוח לנפש אלוקית, אוקיי? כמו שיש קרב עכשיו, אוקיי? נגיד יש קרב בין 2 אנשים שמתאבקים ביניהם, אוקיי? רבים מתאבקים ביניהם, אחד מהם הוא יותר כזה כבד, עצלן, עייף כזה, ויש את השני שהוא יותר זריז, אז מי ינצח? אם יש אחד עייף כזה וכבד ועצל, אז ברור שהזריז ינצח, אוקיי? אז ככה גם בקרב היומיומי בין 2 הנפשות שלנו, אוקיי? הזריזה מנצחת, כדי לנצח צריך להיות בזריזות. וכשאנחנו נמצאות במצב של שמחה, ובלב שהוא נקי מדאגות, כן? וכל מיני טרדות, אם הלב שלי נקי ואני בשמחה, אז בעצם אנחנו מרגישות משוחררות יותר, נכון? כשאין את כל הדאגות שמכבידות לנו על הלב, אנחנו מרגישות כלילות יותר, שמחות יותר, משוחררות, ואז כל דבר אפשר לעשות יותר בזריזות, יותר בקלות. אמרנו שכששניים מתאבקים ינצח הזריז, אז אנחנו רוצות להיות במקום הזה של זריזות, של תנועה, של כלילות, לא של הכבדות הזאת שמושכת אותנו למטה ומאפשרת לנפש הבהמית לכבוש אותנו, אוקיי?
וכשהלב שלנו, לעומת הכלילות הזאת, כשהלב שלנו טרוד, עם כל מיני דאגות שמטרידות אותנו, מעציבות אותנו, או לחילופין, כשהלב אטום, שגם על זה יש כמה פרקים בתניא, אוקיי? כשהלב אטום, מה זה אטום? שהוא לא מרגיש כלום, לא מתרגש מכלום, כאילו משהו לא זז שם, אוקיי? אז כתוצאה ממצב כזה שאנחנו טרודים מדי, דואגים מדי, או הלב אטום, זה בעצם, משם אנחנו נהיות עייפות כאלה, כבדות כאלה, נכון? נכנסות למקום שהוא לא מה שדיברנו קודם, הזריזות, הכלילות, העשייה, מקום כבד כזה, עצל כזה, לא זז, ואי אפשר לנצח את הקרב היומיומי הזה בין שתי הנפשות ממקום של עייפות ועצלות, אוקיי? עייפות ועצלות אלה מידות שמגיעות מהמקום הלא טוב הזה שאנחנו לא רוצות להיות פה. מהסיבה הזאת, שמחה זה יסוד, אוקיי? שמחה ביהדות זה יסוד בעבודה היומיומית שלנו, עבודת השם היומיומית שלנו. זה לא עוד משהו שחשוב לעשות, לסמן עליו וי, כן? צריך להתפלל, צריך לאכול כשר, אפילו צריך להיות בשמחה. זה עיקרון שאמור להתקיים ולהשפיע עלינו כל היום, כל יום, כל היום. חשוב להתפלל, אבל להתפלל מתוך שמחה. חשוב לתת צדקה, אבל לעשות את זה בשמחה. לא עכשיו אני צריכה לתת צדקה. לעשות את זה מתוך מקום שאני רוצה לעבוד את השם בשמחה, לעשות את הפעולות שקדוש ברוך הוא רוצה ממני, כן? האנרגיה שאני עושה את הפעולה גם משפיעה, אוקיי? אני יכולה לעשות כלאחר יד, אני יכולה לעשות כי צריך, אנחנו רוצים לעשות את זה מתוך מקום פנימי עמוק יותר. חשוב לעשות, המעשה הוא העיקר. נכון? ואנחנו מוסיפים פה היום שחשוב שזה יהיה בשמחה, שזה היסוד של היהדות. אבל לפעמים זה קוראים משהו כאילו קשה לך, כאילו דווקא שם, אבל תקבלי עוד את זה. קשה לך זה לא אומר שתעשי את זה בבאסה. אם הוא קשה לי, אבל עדיין כשאני אעשה אותו, אני שמחה על זה שאני מצליחה כן לעשות אותו למרות שקשה לי, אוקיי? למצוא את המקום ששמח בעשייה הזו, הברוכה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו לעשות משהו ואנחנו מצליחות כן לעשות, אוקיי? גם אם קשה לי, ברוך השם הצלחתי, כאילו למצוא את המקום החיובי שלך בעשייה הזו, אוקיי? ברור שגם אם משהו קשה לי, זה לא שאני לא אעשה אותו, אני אעשה אותו ואני רוצה לעשות אותו בשמחה, אוקיי? אז באמת לעשות את הדברים מתוך חיוך, מתוך שמחה, מתוך אנרגיה חיובית. עכשיו, עצבות זה לא שאסור להיות עצובים, אוקיי? יש רגשות, ויש רגשות מגוונים, וצריך לתת להם מקום. אבל, קודם כל צריך לדעת שבשעה שאנחנו בעצבות, זה מין פתח כזה, זה מין חלון או חור ברשת שמגנה עלינו, אוקיי? כשאנחנו במקום של עצבות, שמאפשר לנפש הבהמית להיכנס ולהשתלט, אוקיי? עלינו. היא יודעת, הנפש הבהמית יודעת, שאם אנחנו נהיה עצובות, אם אנחנו נהיה מוטרדות, כן? נהיה כבדות, יהיה קל לנצח אותנו. לא תהיה התנגדות, יהיה קל לנצח אותנו, ולכן היא גם משקיעה המון מאמצים שאנחנו נהיה במקום של עצבות, כי כשאנחנו עצובות קל לה, היא מנצחת. אוקיי? זו שאלה. מה, איפה אם אני כשאת מדברת על חולה, אוקיי, אז יש הבדל בין להיות חולה והגוף כבד, פיזית כבד, ויש הבדל בין הנפש כבדה, ואני כאילו, אני יכולה להיות חולה ולהגיד, אוקיי, בעזרת השם, אני אעבור את הכמה ימים האלה, והקדוש ברוך הוא יעזור ואני אהיה בריאה. ועדיין הגוף חלש, אבל אני במקום מנטלי, כן, בנפש שלי, יודעת שבעזרת השם אני אעבור את זה. ויש כבדות נפשית, מנטלית, שאת כזה עכשיו מחרידה. לא, את נותנת לגוף לנוח, אבל את במקום שהוא בתנועת נפש חיובית שתעברי את זה. מה התנועה ההופכית? להגיד, וואי, עכשיו אני גם חולה, אני לא אספיק את זה, אני לא אספיק את זה, ואז את מכניסה את עצמך למערבולת של עצבות, שהיא כבר הופכת להיות מרירות, והיא כבר גורמת לך לשקיעה לא רק של הגוף,
אלא גם לשקיעה בנפש, שזה לא יעבור, ואז זה יתמריח לשבועיים שלושה, כשאם את בשמחה, ואת אומרת זה יעבור, ואני מאמינה שזה יעבור, ואת גם נחה מתוך מקום שאת רוצה את הבריאות והחוזק של הגוף שלך, ואת תעשי גם פעולות לעזור לעצמך להבריא, כן? אז זה עוד יותר ימשוך אותך למטה, כשגם הגוף חלש וגם את מוסיפה נפש כבדה, אוקיי? ועצבות ודאגות וכל השליליות שבאה יחד עם זה, שקיעה עוד יותר ועוד יותר, ואז גם קשה נורא להחלים פיזית כשאנחנו במקום המנטלי הזה, אוקיי? אז יש הבדל בין חולשה של הגוף, שהיא רגעית, היא זמנית, לבין תנועת נפש של עצבות, אוקיי? הבנת? אז צריך לדעת שיש גם מעלה, אוקיי? יש איזשהו יתרון לעצבות, אבל היא באה בזמן הנכון, אוקיי? שבעצם יש לנו סוג של ירידה, אבל לצורך עלייה שהיא גדולה הרבה מעבר להתחלה שהתחלתי, אוקיי? לפעמים יש לנו תחושה כזאת שאנחנו קצת תקועים, נכון? ודווקא מתוך המקום הזה שקצת נמצאים בחשבון נפש כזה, קצת בכי, קצת הבנה איפה אני נמצאת עכשיו, קצת להרגיש את הכאב של איפה שאני נמצאת, אבל מתוך מטרה להתעלות, אוקיי? לעלות. אז אפשר להשתחרר ומה שנקרא לעלות חזרה לדרך המלך ולהמשיך בצורה חיובית. אבל גם היתרון הזה הוא רק כשאותה עצבות מביאה אותי לשמחה. זאת אומרת, ירידה לצורך עלייה, לא ירידה ועכשיו ירידה ועוד ירידה ועוד ירידה. ירידה לצורך עלייה. אני מאפשרת לעצמי עצבות כדי להבין איך אני מחר עושה יותר טוב מאתמול ומתקדמת. אוקיי? הבנתי, אולי היום המצב היה לא טוב, עושה לעצמי חשבון נפש, בודקת מה היה, לומדת את עצמי, לא כדי לבכות ולהגיד אוי ואבוי לי מה עשיתי, אלא כדי להבין את המצב, כי אנחנו כן רוצות להיות אמיתיות עם עצמנו, אוקיי? מה היה? שמה את זה על השולחן, אולי קצת בוכה, זה בסדר, אבל מתוך מטרה לא לשקוע, אלא מתוך מטרה של להבין איך אני מחר מתקדמת וממשיכה ליצור מציאות טובה יותר. איך אני לומדת ממה שהיה היום כדי להיות מחר טובה יותר מאתמול, אוקיי? זאת אומרת, עצבות לצורך שמחה, לא עצבות לצורך מרירות ושקיעה, אלא אני רוצה לעשות חשבון נפש, אבל חשבון נפש שמביא אותי לשמחה, והרגש הזה נקרא מרירות. בשונה מעצבות, שעצבות בעצם גורמת לנו לייאוש קצת, כן? עצבות היא כאילו מרפה לנו את הידיים, כשאנחנו בעצב, כשנמצאים בעצב כזה עמוק, אז באמת רק רוצים ללכת לישון, נכון? אין כוחות, אין אנרגיה, וגם לא רוצים לראות אף אחד. מרירות זה בעצם תחושה שבאה כתוצאה מהתבוננות, אוקיי? במצב הלא טוב, אני ריאלית, אני שמה על השולחן את המצב, אוקיי? אבל זה שאני שמה את המצב על השולחן ובודקת מה קורה איתי, אני מביאה את עצמי לרצון להשתנות, לא לשקיעה אוי ואבוי לי מה עשיתי, מה עשו לי, מה לא עשו לי, אלא איך אני משנה לטובה עכשיו, אוקיי? זאת אומרת, המרירות היא מצב של עצבות שמביאה לשמחה, אוקיי? לפעול, להתקדם. עכשיו, אני לא מדברת על התמרמרות שאנחנו מכירים, נכון? התמרמרות זה מונח כזה שמוכר, מין מרירות כזאת, התמרמרות, רחמים עצמיים, לא על זה מדובר, אלא על ההתבוננות שלנו, של האדם, על המצב, כן, בצורה, בהשתדלות, כמה שיותר אובייקטיבי, על המצב, איך אני כרגע, אוקיי? ושההתבוננות הזאת תביא אותי להחלטה, איזה פעולות אני עושה כדי לשנות את המצב, כדי להתקדם, אוקיי? מסתכלת, מתבוננת על המצב שלי, ואני מפה רוצה להבין איך אני מתקדמת בטוב, אוקיי? איך אני משפרת את עצמי. והמעבר הזה, מעצבות לשמחה, אנחנו ממש נלמד בשיעורים הקרובים ממש את כל הנושא של שמחה בצורה מדורגת, אז איך מגיעים לשמחה? אז קודם כל הבנו שחשוב להיות בשמחה, נכון? אמרנו חשוב להיות בשמחה, אבל מה לעשות שזה לא כזה פשוט, זה קשה, זה לא תמיד מצליחים להיות בשמחה בכל סיטואציה, נכון? החיים שלנו פה בעולם הזה מאוד מאתגרים, ואנחנו כל יום בכל מיני סיטואציות, לפעמים לא פשוטות, אז הבנו שחשוב להיות בשמחה, אבל באמת לפעמים זה קשה. אז אנחנו בשיעורים הקרובים וגם היום ננסה להסביר קודם כל מה מפריע לנו,
מה מפריע לנו כל כך להיות בשמחה? אוקיי? איך אנחנו מתגברות על זה, וגם איך מתמודדים עם לב אטום, אוקיי? שגם המצב הזה הוא לא טוב להיות עם לב אטום, ששום דבר לא מרגש אותי, שום דבר לא מזיז לי בלב, שום דבר, אין לי רגש, אוקיי? ואחר כך אנחנו נתקדם ונלמד מה זאת שמחה אמיתית. מה זאת שמחה אמיתית בהשם. אז קודם כל, כדי להגיע לכל ההבנות המהממות האלה, אנחנו נבין קודם כל מה מפריע לנו לשמוח. למה שלא נהיה בשמחה באופן טבעי? נכון? שמחה זה אמור להיות משהו שקל לנו. לשמוח זה אמור להיות דבר קל. אז מה מפריע לנו להיות שמחות? אז, או יותר נכון, זה לא רק מה מפריע לנו להיות שמחות, גם שימו לב שרוב המחשבות הן שליליות. מה גורם לנו לכל כך הרבה דאגות? אוקיי? אנחנו כל הזמן מודאגים, מאוד קשה לנו להניח את עצמנו במקום של שמחה. אז סליחה, הסיבות מתחלקות לשתי קבוצות. שתי קבוצות מרכזיות, בסדר? לא ניכנס לכל הפרטי קבוצות. דאגות גשמיות, אוקיי? ודאגות רוחניות. לכל אחת מאיתנו, לכל אדם יש דאגות או עצב, אין דבר כזה שיש בן אדם שהכל אצלו דבש, בסדר? לכולנו יש התמודדויות, לכל בן אדם יש, וזה קשור לכל מיני אירועים שעוברים, זה קשור לכל מיני חוויות שעברנו בילדות או היום, כן? ודאגה ועצב בעצם, אומר אדמו"ר הזקן, דאגה ועצב מונעים מאיתנו, עוצרים אותנו מלהיות בשמחה. אבל מה לעשות? שלפעמים יש באמת סיבה מוצדקת להיות בדאגה, אוקיי? זה לא רק מחשבות כאלה שמביאות איתי למקום של דאגה. יש לי סיבה אמיתית לדאגה. לפעמים זה נושא של פרנסה שמדאיגה ואין מספיק כסף. בפועל, כן? זה לא עכשיו שדמיונות שלי או הרגשה שלי. יש מציאות שמדאיגה אותי, אוקיי? או יש בעיה בריאותית מסוימת, או מסביבנו לא חסר לנו פה במדינה החמודה שלנו, כל מיני דאגות הישרדותיות של החיים, של החיים שלנו פה, אפילו דברים שהיו לפני כל המצב הזה, תאונות דרכים, כן, לא חסר. הרשימה הזאת של למה לדאוג אצל כולנו מתמלאת מהר מאוד. אין בעיה לכולנו למלא מה מדאיג אותנו, מה מטריד אותנו, מה מפחיד אותנו. זה משהו שכל אדם בשניות ממלא, אוקיי? לעומת רשימה של כל הדברים הטובים, שזה לוקח לאנשים זמן לחשוב, מה אני אכתוב עכשיו, כן? אז באמת לא חסרות דוגמאות של דברים שמטרידים אותנו, מעציבים אותנו, ואומר האדמו"ר הזקן, כדי להיפטר מהעצבות ומהדאגות, צריך קודם כל בכלל לרצות להיות, הכל מהשם, אבל קודם כל לרצות להיות בשמחה. כן, אבל כשאת במציאות שהיא לא פשוטה וקשה, אז זה קשה לממש את זה. אז הוא רוצה ללמד אותנו, אדמו"ר הזקן, איך עושים את זה. אז הוא אומר, קודם כל, צריך בכלל לרצות להיות בשמחה. מה זאת אומרת? יש מישהו שלא רוצה להיות שמח? כן. זה נשמע מוזר, כי אם אנחנו אומרות לעצמנו מי לא רוצה להיות בשמחה, מי לא רוצה להיות שמחה? המציאות היא שבפועל יש הרבה אנשים שבכלל לא רוצים להיות שמחים. הם מעדיפים לשבת ולבכות על מר גורלם. אוקיי? הם נכנסו למקום כזה שנוח להם, אוקיי? המרירות הזאת, נוח להם להיות בעצבות. זה עבודה להיות בשמחה, אוקיי? זה עבודה להביא את עצמי להיות בשמחה למרות האתגרים שאנחנו עובדים פה בעולם. ויש אנשים שנוח להם, נמצאים במקום כזה שנוח להם, ולפעמים זה יותר מתאים לפעמים זה קל, אבל לפעמים זה גם מתאים יותר לתדמית שנבנתה להם בחברה, אוקיי? או לפעמים גם, אתם יודעות משהו, יש גם בחברה איזשהו עניין כזה שמישהו שהוא שמח כזה, זה נתפס כאילו איזה משהו, טיפוס שטחי כזה, מה יש לו זה? משהו לא תקין אצלו, כל הזמן בשמחה, כל הזמן שמח, רואה מצבים לא פשוטים בחיים והוא בשמחה, זה כאילו, יש איזושהי תפיסה בחברה שטיפוס שהוא עצוב כזה, אז הוא עמוק, יש לו איזושהי פנימיות עמוקה כזאת, כן? ומישהו שהוא שמח זה קצת תרלול, כן? אז לכן השלב הראשון, אומר אדמו"ר הזקן, זה קודם כל להבין שאנחנו רוצות וצריכות להיות בשמחה. מוכרחים להיות בשמחה, מה שנקרא, אוקיי? אדם שמח, אמרנו, הוא אדם זריז, קליל, כן? הוא חי חיים מאושרים יותר, כשאנחנו במוד הזה של שמחה, וכשמבקשים ממנו עזרה, אז הוא שמח לעזור, נכון? השמחה
משפיעה על כל מי שנמצא לידו, כי זאת אנרגיה כזאת. מישהו שנמצא בשמחה, זאת אנרגיה שגם עוברת לאנשים, סליחה, לאנשים שסביבו. ואפילו על עניינים גשמיים. אפילו על עניינים גשמיים שהוא מתעסק איתם ביומיום שלו, האנרגיה הזאת, החיובית, הזריזה, הפשוטה הזאת, השמחה הזאת, משפיעה על הכל, והחשוב יותר מהכל, אומר אדמו"ר הזקן, שרק בשמחה ובזריזות נוכל לנצח את הנפש הבהמית. יש לנפש הבהמית הרבה טריקים למשוך אותנו למטה, אוקיי? ועצבות זה אחד הכלים היותר חזקים שלה. נורא קל לה להדאיג אותנו, לשים לנו את הפוקוס על הדאגות והפחדים, לגרום לנו להתעמק בזה עד כדי כך שזאת המציאות שלנו ואנחנו שוקעות ושוקעות, אוקיי? אז אוקיי, עכשיו אנחנו רוצות להיות בשמחה, אז איך נתגבר על כל הסיבות להיות עצובות? אספר לכם סיפור. לפני משהו כמו 200 שנה. לפני 200 שנה, חי באיזושהי עיר באירופה, איזה ראש ישיבה שהוא היה גם עשיר מאוד מאוד גדול. ואת כל הכסף שלו, את כל ההון שלו, הוא צבר במסחר, היה להם שם, הם היו מובילים עצים, גזעי עצים בנהרות, אוקיי? כאילו מעביר אותם ממקום למקום בנהר. יום אחד הגיעה שמועה שהנהר עלה על גדותיו, והמשלוח האחרון שלו, שזה הפרנסה שלו, כן? שהוא השקיע את כל הכסף שלו שם, הלך כולו. אז התלמידים לא ידעו איך לבשר לו את הבשורה הלא טובה הזאת. ואחד התלמידים התנדב לעשות את זה. ואז הוא נכנס אליו לחדר, ואמר לו שבשיעור הם למדו את הדברים שהיה כתוב בגמרא, אני אצטט, כשם שמברך אדם על הטובה, כך מברך על הרעה. זאת אומרת, הגמרא מסבירה שזה לא הכוונה היא לא שצריך לברך את אותה ברכה, כי קיימות ברכות שונות לבשורה טובה ובשורה רעה, אלא הכוונה שבאותו רגע שהודיה לקדוש ברוך הוא, על הטוב צריך להודות גם על הכביכול רע, כן? אז התלמיד אומר לראש ישיבה, אני לא מבין את הגמרא הזאת. אני לא מבין את הגמרא הזאת. איך אני יכול לומר תודה לקדוש ברוך הוא על משהו רע שקורה לי? איך אני יכול להגיד תודה על משהו רע שקורה לי? להודות לקדוש ברוך הוא. אז אולי לא רואים את זה מיד, אבל בסופו של דבר הכל לטובה, נכון? לפעמים אנחנו רואים את הטוב בדיעבד, כמו שלפעמים מפוטרים מאיזה עבודה, או מפספסים את האוטובוס, כן? ותופסים אחר כך אוטובוס טוב יותר, או מתקבלים לעבודה טובה יותר. זאת אומרת, תמיד בסופו של דבר בדיעבד, אם מסתכלים אחורה, כל דבר שקורה לנו לטובה, למרות שלא תמיד באותה סיטואציה ממש אנחנו מרגישות שזה היה לטובה. לפעמים ממש לא רואים את הטוב תוך כדי שזה קורה. אז התלמיד לא היה מרוצה מהתשובה הזאת, ואמר לרב שהוא עדיין לא מבין את הגמרא הזאת. הרי בפועל כרגע קורה לי משהו רע. קורה לי משהו רע. מה משנה לי אם אחר כך זה יתהפך לטובה? כרגע רע לי. אז הרב ענה לו שצריך לדעת שהכל בהשגחה פרטית, הכל מאת השם, שום דבר לא קורה בעולם בלי שהקדוש ברוך הוא רוצה שיקרה, וכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה רק בטובתנו, בוודאי שכל דבר שקורה הוא לטובתנו. אז גם אם אנחנו לא מבינים באותו רגע, זאת האמת, שהכל לטובה והקדוש ברוך הוא רוצה את טובתנו, בהכל. התלמיד עדיין לא התרצה. אמר לרב, אני לא מבין עדיין את הגמרא הזאת, כי גם אם אני יודע שזה טוב, בפועל אני מרגיש עם זה רע. אז איך אני יכול להיות בשמחה על זה? איך אני יכול להגיד תודה לקדוש ברוך הוא כשאני מרגיש עכשיו רע? אז אמר לו הרב שבעומק יותר, מה שאנחנו מתייחסים אליו כרע, כביכול רע במציאות פה בעולם הזה, הוא אפילו יותר נעלה מהטוב, אוקיי? אין רע יורד מלמעלה, את זה אתם מכירות, נכון? אין רע יורד מלמעלה. אבל לפעמים יורד טוב שהוא כל כך גדול, שלנו נדמה כרע. לדוגמה, אם עכשיו אתם באיזה אצטדיון ויש שם את הפרוז'קטורים הענקיים האלה, עם האור החזק, חזק, חזק, חזק. אם עכשיו אתם תסתכלו מול האור המסנבר הזה, מה אתם תראו? חושך. אתם תסתנברו, אתם תראו חושך. האור הגדול הזה, העיניים שלנו לא יכולות להכיל אותו. הוא ממש חזק עד כדי כך שאת האור הגדול הזה, אנחנו לא יכולים, כמו שתרצו להסתכל על השמש, ישירות על השמש, כשהיא ממש גלויה, אי אפשר, רואים שחור.
נכון? כי אנחנו לא כלי להכיל את האור הגדול הזה. זאת אומרת שלפעמים, זהו, רפואה שלמה במהרה, תרגישי טוב. זאת אומרת שלפעמים האור כל כך גדול, ולנו אין את הכלים להכיל. הכל בסדר? טוב, שיהיה בשורות טובות. חודש טוב. אוקיי. הכל בסדר? כן? אז אנחנו עם הרב. אז אמרנו שלפעמים האור כל כך חזק, כל כך טוב, עד שאנחנו רואים אותו כחושך באותו רגע. קשה לנו להכיל אותו, והאיסורים, לאמיתו של דבר האיסורים והדברים הקשים הבאים על האדם, רק מראים כמה השם אוהב אדם כזה, אוקיי? קשה קצת להבין. אז אמר לו התלמיד, האם הרב מתכוון שכששומעים בשורה רעה צריך להתחיל לרקוד משמחה? אז הרב אמר לו כן, ואפילו אם מישהו עכשיו יבשר לך שהספינה שלך טבעה וכל הרכוש שלך ירד לתימון, גם אז אתה תרקוד? אז הרב אמר לו כן. אוקיי, אם כן כבוד הרב. מה? יש כזה שמוציא רע. כן, כן. אוקיי, אם כן כבוד הרב, התלמיד המשיך ואמר לו, אתה יכול להתחיל לרקוד. ברגע שהרב הבין את התלמיד, הוא התעלף במקום, הוא הבין שהוא איבד את כל ההון שלו ואת כל הרכוש שלו, וכשהעירו אותו אחרי כמה דקות, הדבר הראשון שהוא אמר היה, גם אני לא מבין את הגמרא הזאת. בפועל זה קשה, כשאנחנו נמצאות באיזושהי סיטואציה שהיא קשה לנו, שאנחנו באותו רגע מרגישות שזה ממש רע, מרגישות רע, באמת ללמוד איך לעשות את זה, איך להיות בהודיה ובשמחה תוך כדי הגל הנמוך הזה, ולהבין שברור שאחר כך יהיה הרבה יותר טוב וזה לטובתנו, זה לא פשוט לממש, ולכן אנחנו רוצות ללמוד איך עושים את זה, אוקיי? בפרקים הקודמים אנחנו הסברנו, נגיד קם בבוקר והתפעלה. איך את יודעת שאת התפעלת בשמחה, או שבגלל שאת צריכה להתפלל בה? אנחנו רוצות להוסיף רגש. נגיד יש לי מלחמה כל בוקר. לכולנו. לכולנו. זה כבר עוד דקה, עוד כדאי. אז זה כבר אני לא... קודם כל זה אנושי. קודם כל זה אנושי. אבל אני בשמחה על זה שהצלחתי להתגבר על זה. בסוף קמת והתפללת, נכון? כן. אז תהי בשמחה על זה שהצלחת. כי אנחנו אנושיות, יש לנו גם נפש בהמית. אבל יש לך באותו רגע גם את הקטע שאת... אנחנו מודעות לזה שיש מאבק. אני לא כועסת על עצמי שיש מאבק. אני רוצה אבל כן להפעיל את הדיבור הפנימי הזה, שבסופו של דבר אני נצח במאבק הזה. הרי שורה תחתונה, צדיקים, הבנו, הנפש שלהם בנויה אחרת, אין להם את המאבק הזה, העבודה שלהם פה בעולם היא שונה. אנחנו פשוטי העם, יש לנו פה עבודה פנימית עד הגאולה, יש לנו פה שליחות בעולם הזה, וכדי שנממש אותה, ממש חשוב שנלמד איך לנהל את הכוחות הפנימיים האלה בתוכנו ולנצח בכל פעם. אז אני לא כועסת על עצמי שמתעורר בי הקול הזה, אני מבינה שאני אנושית, אני מבינה שיש בתוכי את שתיהן, אבל אני בודקת איך אני יכולה רוב הזמן לפחות, לגרום לנפש האלוקית לנצח, ובסוף אני כן אקום, ואני כן אתפלל, ובתפילה אני ברור לי שאני אתחיל להתפלל ויבואו לי מיליון מחשבות לעצור אותי ולהתפלל בשמחה, אז האדמו"ר הזה כן ממש אפשר ללמוד כל החיים את הספר הזה, כי הוא מלמד אותנו איך כל פעם להיות במקום טוב יותר, שאנחנו מתמודדות יותר טוב עם האתגר הזה, מנהלות אותו יותר נכון, אוקיי? אז בפרקים הקודמים, אם אתם זוכרות, אנחנו דיברנו קצת על זה שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. מכירות את השיר הזה של הילדים, השם הוא פה, השם הוא שם, השם נמצא בכל העולם, כן? למטה. אז באמת, הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. הוא פה איתנו כל הזמן, ברוך השם. מחיה את העולם, כל שנייה שאנחנו נושמים, הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם, מהווה את העולם, וממילא כל מה שקורה פה הוא בהשגחה העליונה שלו, וזה הרצון שלו. הוא רוצה בטובתנו, גם אם לא תמיד זה נראה ככה, אוקיי? לכן, גם כשקורים דברים לא טובים, אנחנו צריכות להזכיר לעצמנו, כן? שבסופו של דבר הם מובילים למטרה טובה. אבל לפעמים גם את זה קשה לנו לתפוס, נכון?
גם ילד קטן שההורים שלו לוקחים ממנו איזשהו צעצוע מסוכן, כן? הוא בטוח באותו רגע שההורים שלו עכשיו נגדו. מה הם לקחו לו את הדבר הזה שהוא כל כך אוהב? הוא לא מבין שזה היה לטובתו, אוקיי? זה היה סכנה בשבילו, לקחו לו את זה כדי שיהיה לו טוב, לשמור עליו, ויותר מזה עוד רגע יביאו לו צעצוע הרבה יותר טוב ונחמד, שגם לא יסכן אותו, אוקיי? מוצלח יותר. ככה גם אנחנו. כשקורה משהו רע, יש איזה בעיה בריאותית, פיטורין, שידוכים, לא משנה מה, אנחנו מרגישים שזה רע, אנחנו ישר מה שנקרא בוכים, לא זוכרים שהכל קצת השם. מה את בוכה? תתפללי לקדוש ברוך הוא, תתחברי אליו עוד יותר, אוקיי? תעזרי בו. ובוודאי שזה גם חלק מתוכנית כללית, אנחנו רואות פירור מתוך הפאזל הענקי הזה, אוקיי? זה חלק מתוכנית כללית שאנחנו לא יכולים לראות, כן? שהקדוש ברוך הוא רואה מלמעלה ומתכנן את הכל, שבסופו של דבר זה לטובה. כמו יוסף הצדיק, שהאחים שלו פגשו אותו במצרים, הם פחדו שהוא יתנקם, כן? יתנקם בהם על מה שעשו לו. מה הוא אמר להם? שהכל היה לטובה, כי בזכות מה שהם עשו לו, הוא עכשיו משנה למלך מצרים, והוא יכול לעזור להם לפרנס אותם ברעב. את אבא שלו, את האחים שלו. נספר עוד סיפור. אני בטוחה שרובכן מכירות, אבל בכל זאת גם מה שאנחנו מכירות, אמרנו, נופלים הסימונים. אתם מכירות את הסיפור על רבי עקיבא. מסופר על רבי עקיבא שפעם אחת יצא לכפרים, ולקח איתו חמור, שיסחב עליו את הציוד, ותרנגול שיעיר אותו בבוקר, ונר שיאפשר לו להמשיך ללמוד גם בלילה בחושך. אז באחד הלילות הם הגיעו לכפר, דפק על הדלתות, אף אחד לא הסכים לארח אותו. אף אחד לא הסכים שהוא יישן אצלו. כל בית שהוא דפק על הדלת, אמרו לו שהוא לא יכול להתארח אצלם. טוב, מה רבי עקיבא אמר על זה? הולך, עוד סירוב, עוד סירוב, עוד סירוב, הכל לטובה. לקח את החפצים שלו, הלך לישון ביער. היה יער ליד הכפר הזה. בלילה, בא אריה גדול, אני קצת מקצרת לכם את הסיפור,